אוקיי, עכשיו אני מקיימת היום הבטחות, אז כמו שהבטחתי לכן, להביא לכן לונג סלסה. אז זה הולך ככה טיפין טיפין, כי אנחנו מתחילים את קולקציית חגים, והיא מהממת. אז ככה מתחילים להגיע דגיו חגיגים, אז קודם כל אני שמה את הבריטון ככה למטה, כי זה הכי הכי קיצי שיש, וזה הלונג סלסה המטמטם שיש לנו, אוקיי? והוא יושב בצורה משגעת על הבריטון, ומה שיעשה איתו, שכל מה שאתן צריכות לעשות, זה רק לקשור אותו. זאת אומרת שזה רק קשירה, וזה הכל. בלי שום דבר נוסף. יש לכם כאן את כל הפנסיות שלו. הנה היא. ויש אפשרות להעלות את זה כאן, בשביל שזה יהיה קצת יותר ברור מה שהולך. תראו כמה הוא יפה.